אופנוע, ליבה, ליבה כבר נשבע. מעיל אור שחור שישב מצויה. לבלור איתו הרוח נשבה. אמרו לי שיהיה עצובה. התאהבתי לי כבר בטירוף. בילד רע, ילד רע של ברייטון. או, תודה! הוא היה מחוספס, אבל עם לב טוב. לב טוב, היה לו לב טוב. כמו כשהוא עזר לכלב תלת רגלי לחצות את הרחוב. הוא הולך הכי מהר שאפשר. נשבע לי שנאהב בלי פחד, ושנברח רק שנינו יחד. אך הוא נעלם, ילד רע של ברייטון. החרוטה היחידה, ילד רע של ברייטון.